computer, ואני חושב שעושים ככה, אולי ככה, בסדר. אוקיי, אז שבוע שעבר היה יום העצמאות. השבוע אנחנו מתקדמים, וקראתי לשיעור הזה דרשת איש איש. אז בואו נראה מה אנחנו עושים פה, שנייה אחת. אז דבר ראשון, בואו נקרא את הגמרא. את הסוגיה. כן, אז בפעם שעברה דיברנו קצת על קידושין בגויים. סיימנו עם המשפט הקצת חידתי הזה על זונה עומדת בחלון, בקלון וכולי. ולכאורה עכשיו הירושלמי ממשיך עוד באותו עניין. פותחת הגמרא ואומרת איש, רק שנייה, אוקיי, איש. מה תלמוד לומר איש איש? אלא להביא את הגויים שבאו על עריות האומות, שידונו כדיני האומות. אז יש איזה גזירה שווה איש איש, שכמובן תכף נדון בה יותר לעומק, שממנה מרבים שהגויים גם כן נידונים על עריות כדיני האומות. כמובן את כל זה נצטרך להסביר. ואם באו על עריות ישראל, שידונו אותם כדיני ישראל. תכלס, למי נפקא מינה? אמר רב לזר, מכולם אין לך אלא ארוסת ישראל בלבד. ואולי כאן אנחנו מתממשקים עם הסוגיה הקודמת, כי שם ראינו באמת שהמושג הזה של ארוסה, בניגוד לנשואה, קיים רק בעם ישראל ולא אצל הגויים. אצל הגויים בעולת בעל. שאם בעל ארוסת ישראל חייב, על ארוסת גויים פטור, כי אין כזה דבר, אין כזה דבר ארוסת גויים. אם הוא לא בא עליה, אז היא לא כלום, ואם הוא בא עליה, אז מיד קנאה לגמרי, היא כבר בעולה. אוקיי, הלאה. אמרת שאם בא על ארוסת ישראל חייבין, במה הוא מתחייב? בדיניהן או בדיני ישראל? כן, אז זאת השאלה, יופי שגוי שבא לארוסת ישראל חייב, אבל כביכול באיזה בית דין, או לפי איזה בית דין, לפי איזה משפטים דנים אותו? דיני הם או דיני ישראל? אין תשובה לזה בשורה השנייה? לא שומע. אין תשובה לזה בשאלה השנייה, בשורה השנייה, אם באו על עריות ישראל, ידונו אותם כדיני ישראל. כדיני ישראל, לא בי, כדיני כתוב שם. לא, זה משהו אחר, על העונש, אבל בפני כמה, מה? אני לא מבין, רק שנייה, איפה אתה רואה תשובה? אם בא לי על ארוסת ישראל חייבים, במה הוא מתחייב? בדיניהן או בדיני ישראל? עד כאן זה השאלה. אבל התשובה, אבל בשורה שלוש כבר אמרנו שאם הוא בא לעריות, דנים אותם כדיני ישראל. זה אולי הדין המהותי וזה הפרוצדורה. כן, נכון. השני, בשורה השלישית, זה כדיני ישראל, זה המהותי. וכאן, כפי שאתם תראו, זה... שעיקרון יהיה חיוב. וכאן הדין הוא בפועל. פרוצדורה. כן, נכון. ואתה רואה את זה בהמשך. אם תימר בדיני ישראל, זה אומר שצריך בשני עדים וב-23 דיינים. זו בהתראיה ובסקילה. ואם תימר בדיניהם, בעד אחד ובדיין אחד ושלא התראיה, הוא בסוף, הוא בסייף. כלומר, יפה. כלומר, השורה פה, ואם באו לאורות ישראל שידונו אותם כדיני ישראל, הכוונה היא שבכלל חייבים. כן? אמר רב לזר, מכולם אלך אל עושות ישראל בלבד, שבא לאורות ישראל חייב. אבל איך מחייבים אותו? מה, איך בפועל עושים את זה? זה הדיון כאן. כן, איך ישראל אמרת, זה על המהות וזה על ה... פרוצדורה. אוקיי. עכשיו מגיע משפט אניגמטי מאוד, רבי יהודה בר פזי מוסף, בהונקו מפני עצמו, מתם כדם באדם.
עכשיו שואלים כביכול את השאלה עוד פעם, אין תימר בדיני ישראל מתגייר חייב, אין תימר בדיניהם אותו עבריין שנתגייר פטור. למשל, דאמר רב חנינה בנוח, סליחה, דאמר רב חנינה, בנוח שקילל את השם, נתגייר פטור מפני שנשתנה דינו. על זה גם כן עוד נדבר. אבל לכאורה זאת הסוגיה שמונחת לפנינו, אז הכל מתחיל מדרשת איש איש, ומשם בעצם מסתעפים כמה שאלות. עד כאן הסוגיה שבעזרת השם נספיק ללמוד הערב. אוקיי, בואו עכשיו נתחיל לפרק את זה שורה שורה. אוקיי, איש, מה התלמוד לומר איש איש, ואז את הדרשה. כמובן הדבר הראשון שאנחנו סקרנים לדעת, איפה כתוב איש איש, על מה מדובר פה. אז ישעיהו כבר כתבת לנו קדימון, שהצמד הזה איש איש מופיע במקרא, לפחות בחמישה חומשי תורה, 16 פעמים, אז כעיקרון צריך לבדוק בכל המקומות האלה במה יסקינן. כן, על איפה הגמרא דורשת איש איש, כאן הבאתי, לא צריך לעבור עליהם כרגע כמובן, אבל אני חושב שמהר מאוד אנחנו יכולים להצביע על הפסוק בויקרא, בפרק י"ח, שזה בעצם אחד מפרשת העריות. איש של כל פירו. סליחה? איש איש של כל שם שרון, כן, לא כן. תגרבו את ממילי. אז בוא. מתחילים עם איזשהו פתיח כללי, וידבר השם משה למור, כמעשה ארץ מצרים אשר ישבתם בה לא תעשו, וכמעשה ארץ כנען אשר אני מביא אתכם שם לא תעשו, ובחוקותם לא תלכו, ואני מדלג פה על כל מיני דברים. ועכשיו מתחיל פרשת העריות, אז לכאורה זה חלק מהדברים שהיו עושים במצרים ובכנען. איש איש אל כל שאר בשרו לא תקרבו לגלות ערווה אני השם, וזה בעצם פסוק הפתיח לכל פרשת עריות. כאן מדברים על אל כל שאר בשרו לא תקרבו כלל, ואחר כך פרטים, ערוות אביך, ערוות אשת אביך, ערוות אחותך, שורה שלמה של דברים. וחשוב לי לצורך העניין רק לראות שבפסוק בסוף גם כן יש את האיסור של ומזרעך לא תיתן להעביר למולך ולא תחלל את שם אלוקיך אני השם. אנחנו מבינים את זה באופן טבעי שמדובר על איסור עבודה זרה, מעביר למולך, ואז אולי קצת צמאים מה העניין עבודה זרה. סליחה? מה זה קשור לכאן? מה זה קשור לכאן? אבל אם אתם תסתכלו בתרגום או בחלק מהתרגומים, מזרעך לא תיתן להעביר למולך, זה בן ישראל שבא על גויה. כאילו, זרעך כפשוטו, ולא תחלל שם אלוקיך. ואז זה קצת מתקשר. זה ויקרא פרק י"ח. זה ארמיותה, ארמיותה, כמובן לארמי. כן, כן, הבעל ארמית, כן. אולייט, אז לכאורה מצאנו את הפסוק הזה, שהוא הפסוק המתאים ביותר לדרשה שלנו של איש איש, וככה אומר השדה יהושע, איש, מה התלמוד לומר איש איש? בעריות דידן, בפרשת אחרי מות טיבי שיש, קורבן העדה כנל, מה התלמוד לומר איש איש? אל כל שאר בשרו. אז שני המפרשים האלה בוודאי מבינים שהדרשה שלנו היא על הפסוק כאן בפרשת עריות, בפרשת קדושי, אחרי מות, יופי. פרשת עריות באחרי מות, לא בקדושים. יש פרק י"ח, שזה באחרי מות, ותכף נראה שיש עוד פרק, פרק כ' בקדושים. בעונשים, יפה. באמת, אם אתם פותחים את הספרה, את התורת כהנים על הפרשה הזאת, לכאורה אנחנו מוצאים את הדרשה שלנו, הנה, איש, מה התלמוד לומר איש איש? להביא את הגויים שיהיו מוצהרים על העריות כישראל. אז לכאורה זה די מחזק אותנו בהבנה שאנחנו דורשים את הפסוק כאן בפרשת אחרי מות.
אבל האמת היא שיש כמה הבדלים משמעותיים בין הדרשה הזאת בספרה לבין הירושלמי. אז אני מאמין אותם אחד מול השני. אז שניהם באמת מתחילים אותו דבר. נכון? איש, מה אתם לומר? איש, איש, הכל טוב. אבל שימו לב. כלומר, קודם כל ישר רואים שהדרשה בירושלמי היא יותר ארוכה מאשר הדרשה בספרה. מה יש בירושלמי שאין בספרה? הירושלמי בעצם מבחין בין שני מקרים. יש גויים שבאו על עריות האומות שידונו כדיני האומות, והם באו על עריות ישראל שידונו אותם כדיני ישראל. כמו יש כאן חילוק בין על עריות אומות לבין עריות ישראל. בספרה אין את זה, להביא את הגויים שמוזרים על עריות כישראל. זה א', ב', אם נדייק כאן, וזה אתה אמרת לפני רגע מיכאל, הירושלמי מדבר על שידונו, כלומר מה עושים להם, איך דנים אותם, ואילו הספרה אומר שיהיו מוזהרים, אנחנו יודעים שאין עונשים אלא אם כן מזהירים, אז לכן יש לנו שתי פרשות בתורה, פרשה אחת להזהיר אותנו, ופרשה שנייה, מה העונש על מי שעובר. זה מעניין שפרשיות מתחילות באיש איש, גם פרשת אחרים. שניהם מתחילים באיש איש, כן. אז הדרשה בספרה באמת מתאימה לפרשת אחרי מות, כי שם מדובר על עצם האזרה, כמו שראינו לפני רגע, ולכן איש איש, גם הגויים מוזרים על העריות כישראל, לא על אותם עריות, אבל גם הם מוזרים על העריות כישראל. אבל הדרשה של הירושלמי בעצם לא כל כך מתאימה לפסוק הזה באחרי מות. כן, אלו שני ההבדלים שאמרתי. הירושלמי דן בעונש שידונו או בסדרי דין, ואילו הספרה דן רק באזרה. הירושלמי מבחין בין באו על עריות לבין באו על עריות ישראל, והספרה לא מבחין. אז אנחנו קצת אולי מתחילים לחשוד שלא בהכי עסקינן. אנחנו לא מדברים על הפסוק שם באחרי מות, בפרק י"ח, אלא אולי יש פסוק אחר. אז מעניין, הריצד, אנחנו הזכרנו אותו כבר, כבר ראינו את הרב צבי דינר, הוא היה, מה אמרנו, הרב של אמסטרדם בזמנו. היה ראש בית המדרש לרבנים של אמסטרדם. כן. לא יודע אם הרב של אמסטרדם, זה של אשכנזים. טוב, אם כזה שם, זה חייב להיות של אשכנזים. אז הוא, אני חושב, השאלה הזאת הפריעה לו, הוא אומר, זה לא אותו דרשה. הוא לא הכיר משהו אחר בשלב הזה, אז הוא אומר, ברית הזו שאנחנו מכירים בירושלמי מחוברת מן בריתה בספרה על פסוק הנעל, שזה מה שהרגע ראינו, וממרייתא בתוספתא עבודה זרה, פרק בהתרא, ולא שמעו בעלי סוגיית דילן ברייתות אלו, הם לא הכירו את הברייתות האלה במקור, תדע שכן הוא, שהם לא הכירו, דהביאו כאן מימרא בשם רב לזר, והיא שנויה בתוספתא בעבודה זרה שם באופן סתמי. אז זה אולי הפתרון של הריצד, בצד ימין שמתי את הירושלמי, ובצד שמאל שמתי את הפתרון שמציע הריצד. אז הוא לוקח את הברייתא מהספרה, שהיא כמובן לא מחלקת בין באו על גויים לבין באו על ישראל, ולזה הוא מדביק את התוספתא בעבודה זרה. מה כתוב בתוספתא בעבודה זרה? וחכמים אומרים, זה לא המשך, זה דבר בפני עצמו. וחכמים אומרים, הרבה עריות שאין ביתים ממיתים עליה, בני נוח מוזרים עליה. באו על עריות ישראל נידון בדיני ישראל, בא על עריות עובדי כוכבים נידון בדיני עובדי כוכבים. זה כבר ההמשך שאנחנו מכירים, כאן במקביל בירושלמי, בברייתא הזאת. ואין לי אלא נערה מאורסה בלבד. אם הוא בעל נערה מורסה, אז נידון בדיני ישראל. זה היחיד. כן, זה היחיד באותה קבוצה. באותה קבוצה של בעל עריות ישראל, יש רק את הנערה המורסה.
ואז אומר לנו הריצ"ל, אתה רואה שהם לא הכירו את הברייתא, כי עובדה שהירושלמי מביא בשם אמר רב אלעזר, כאילו שזה בכלל אמורה. אז מה, אתה לא מכיר את הברייתא שכתוב ואין לי אלא נערה מעושה בלבד? אז אתה רואה שהם לא הכירו, והדרשה שלנו זה איזשהו צירוף. אוקיי, אז זה אולי פתרון אחד. כן, אז אני רק חוזר ומסביר מה קרה. אנחנו קצת התלבטנו, שנייה אחת, אני חפורנית. כן, התלבטנו, הדרשה בירושלמי היא לא הדרשה בספרה, לכאורה יש כאן כמה הבדלים מהותיים, וזה גרם לנו לחשוב, אולי בעצם הירושלמי דורש פסוק אחר, משהו אחר, אז הפתרון הראשון הוא של הריצד, שאומר לנו, חבר'ה, תנוח דעתכם, זה באמת הדרשה באחרימות שבספרה, אבל הירושלמי הוסיף לזה גם כן את התוספתא. אוקיי, בסדר. אבל האמת היא כאמור, אוי, שנייה אחת. אוקיי. האמת היא שיש לנו עוד פסוק. נשים את זה פה לרגע. אוקיי. יש לנו גם כן את ויקרא פרק כ', כבר הזכרנו את זה בתחילת השיעור, וכאן בויקרא פרק כ', איך זה עובד? וידבר השם משה לאמור, ואל בני ישראל תאמר איש איש מבני ישראל, ומן הגר הגר בישראל, אשר ייתן זרעו למולך, מות יומת עם הארץ ירגמו באבן וכולי, ואני מדלג כאן על כמה פסוקים, ושמרתם את חוקותיי ועשיתם אותם, אני אשר מקדישכם, ועכשיו עוד פעם פרשת עריות, אלא שהפעם זה פרשת עריות, לא האיסור אלא העונש, ואיש אשר ינף את אשת איש, אשר ינף את אשת רעהו, מות יומת, כן. ואיש אשר ישכב, מות יומת מהם בם, וככה וככה, זה כל העונשים. אז הנה גם הפרשה הזאת מתחילה עם איש איש, מעניין מאוד, ויקרא פרק י"ח סיים עם האיסור הלכאורה לא שייך של זרעו למולך, וויקרא פרק כ', זה כבר פרשת קדושים, היא דווקא מתחילה עם אשר ייתן מזרעו למולך, אבל גם פה יש איש איש. סליחה, האם מה שכתוב פה, ומן הגר הגר בישראל, זה זהה לנוכרים? כי שם דיברנו רק על נוכרים, ממות העולם שבאו. פה מדבר על גר שגר בישראל, זה משהו שונה. כן, אם זה עבודה זרה, זה ברור. כן. אם זה עבודה זרה, אבל אם זה... הוא יהודי, הוא מן הגר שגר יהודי, אז זה לא נוכרים בכלל. נכון, אבל אל תשכח שהנוכרי לא נלמד מהריבוי איש איש. הנוכרי בכל מקרה לא נלמד מההמשך, הוא נלמד מהריבוי איש איש. כן, אבל הוא לא נזכר פה. ויקרא כ' הוא לא נזכר. גר בישראל. לא, גם ביותך הוא לא מוזכר. אני יכול לחזור אחורה. בדרך כלל הגר הגר זה גר תושב. במונחים הלכתיים. זה גר תושב בדרך כלל. גוי שגר איתנו. זה נקרא גר תושב. ההלכות, ההגדרות של גר תושב הן הגדרות מאוחרות. ההגדרות של התורה, הגר שגר איתנו הוא הגוי שגר בין היהודים בארץ ישראל. עכשיו, איך אנחנו סידרנו את הדברים האלה במשך בית ראשון או בית שני? בסוף בית שני יש לנו הגדרות של גר תושב. אבל בקשר להגדרות של גר תושב, מחלוקת גדולה, רבי מאיר אומר, מספיק שהוא לא עביר עבודה זרה, רבי יהודה אומר שהוא מקיים את כל המצוות חוץ מאכילת נבלה, אז זה מחלוקות מהקצה לקצה, אבל זה הגר שגר אצלם. זה הגר החסידי שהוא שומר את כל המצוות, מתפלל מעריב, אבל הוא אוכל נבלות, הוא אוכל בלי הכשר. אוקיי, הדין הזה הוא לא כל כך רלוונטי לגבינו, רבותיי, כי אנחנו כאן בתוך הירושלמי, כל ההגדרות שהתפתחו כבר קיימות. מי יודע מה? את הסוגיה צריך ללמוד לפי ההגדרות של הירושלמי, לא לפי בית ראשון. אז יש להניח שהירושלמי כמו המקרא, אני חוזר אליך, אני לא יודעים אחרת.
שבפרק י"ח לא כתוב בכלל שום דבר מאיש איש. אבל לומדים מזה, לומדים מזה הנוכרים, אומות העולם. נכון, נכון. לא, אז לכן פה, רגע, אז מה אתה רוצה לשאול על האיש איש פה? שזה משהו אחר, לא יודע. בגלל ההוספה של הוא מנהגר, אני רגר. כן, אז הוא לא כן. כן, כי אם הגר הגר פה להבנת הדרשה הזאת זה, זה, זה סתם גוי, אז מה אתה מרבה אותו מאיש איש? נכון. יפה. ולכן אני מניח שהספרה יצטרך להסביר שגר הגר בישראל זה לא גר תושב, אלא גר צדק, גר אמיתי. צדק, כנראה. אוקלוס, אוקלוס מתרגם, גר שהתגייר בישראל. כן, זה גר צדק, זה מה שייך להגיד לו מצווה הזאת, תגיד לו את כל המצוות. אם הוא גר צדק, הוא גר צדק, אז כל המצוות חלות עליו. ומי בכלל ידע מתי התחילו לעשות גר צדק? זה בכלל... לכאורה זה לא בזמן עזרא ונחמיה, כי אחרת הם מגיירים את האנשים. לא גירו את האנשים, אלא גירשו אותם. כן, אבל כל הדיון הזה בתוך הירושלמי הוא לא רלוונטי. ההתפתחות של ההבנה בהלכה של מה זה גר תושב וגר הגר בישראל וכולי, בינתיים ירושלמי לא משתמש במונח הזה. זה, הוא משתמש במינוח של התורה, ואני לא יודע מה זה. נכון, אבל הירושלמי כן יודע מה זה, בזמן התנאים והמוראים הם כן ידעו מה זה, לפחות הם פרשו לעצמם מה זה. בזמן המוראים. כן, כן, ועל פי מה אנחנו צריכים כאן להבין. במסכת גרים. על כל פנים, אז זה הפסוק הנוסף שיש פה, ובאמת אם תפתחו כאן את הספרה, כאן אנחנו נמצא את המדרש האבוד שלנו. כן, אז דיברנו כבר על כך שיש כאן שתי אזהרות נפרדות, ואני רק אומר שבאמת הדרשה שמצאנו בספרה מתאים לספרה שם, לפסוקים שם, כי שם מדובר על אזהרות. אל תשכחו שהדרשה שלנו בירושלמי מדברת על הצד של העונש, נכון? שידונו. נכון. ובאמת כאן אנחנו מוצאים, בואו תסתכלו. זה הפסוק עוד פעם, מה אומר הספרה הקדושים? אם כן, למה נאמר איש איש? להביא את הגויים שבאו על עריות האומות, שידונו בדיני האומות, ושבאו על עריות ישראל, שידונו בדיני ישראל. זה, זו דרשת הירושלמי, זה בדיוק מה שחיפשנו. אז מעניין, מעניין מאוד, אז יש לנו בעצם בספרה שתי דרשות, קצת דומות, אבל בעצם הם מדברים על דברים שונים לגמרי. האחד מדבר על מה הגר, או סליחה, על מה הגוי מוזהר, על אילו עריות הוא מוזהר, והשני מדבר על שאלה אחרת, היאך הוא נידון כשהוא עובר על העריות שהוא מוזהר עליהן. ולכאורה אנחנו בעצם צריכים להבין שהירושלמי כאן משתמש בדרשה של פרשת קדושים. זה ממש פשוט ביותר. מה קשה? בכל זאת על ההצעה הזאת. אני חושב שכמעט כל המפרשים פה קופצים ושואלים מה קשור איש איש בפסוק של מזרעו למולך לאיסורי עריות. מזרעו למולך זה עבודה זרה, ומה אתה מביא את זה לגבי עריות? אז הם כולם מאוד מאוד מתקשים בהבנת הספרה. אבל זה מה שאמרת מקודם, השורה האחרונה. אתה אמרת, זהו. אוקיי. אז אתה אומר לא הייתי צריך להגיד את זה. כלומר, אני... אבל זה דרשנות. כן, אוקיי, אני רק אומר את זה, רק שתדעו שזה... אמנם נכון, המפרשים ככה מפרשים את הפסוק הזה כיהודי שבא על ארמית, אבל קודם כל זה יהודי שבא על ארמית, זה לא גוי שבא. גם יש התנגדות לזה, במפרשים הקלאסיים יש התנגדות לזה. כן, יש שם מחלוקת. לא פרש כפשוטו. אדרבה, נדמה לי שזה המשנה במגילה, בפרק רביעי, שמי שמתרגם ככה, הם משתיקים אותו, אינו אלא טועה. מי שאומר שזה בועל ארמית. אז בוודאי שזה מחלוקת. אז בואו רק נראה את הקושיות השונות. אז הרשמי צ'אנס שם שואל, תימה, איך אתה יכול להביא את הדרשה הזאת על הפסוק של מעביר זרעו למולך,
דהכה לא משתי אלא בעקום, בעבודה זרה. למאי כמר בלעריות? אבל אלה מדרש כן לקמן בפרשת עריות, בהמשך בפרשת עריות, נדמה לי שגם עוד פעם מופיע איש איש. אז מה פתאום אתה דורש כאן בתחילת הפרשה, בפסוק על, על עבודה זרה לעניין עריות? תימה, המשנה למלך גם כן, ולא ידעתי כוונת זאת הברייתא, דהקרא במולך עירי, והיכי דרשי לי לעריות? והמחבר זה לא נתעורר בזה, ולא ידעתי למה. עוד פעם הריצד שלנו, מעניין, עכשיו מתברר שהריצד כן הכיר את הברייתא הנוספת. אז למה לפני כן הוא עשה את הצ'ונט הזה מספרה באחרימות, פלוס התוספתא, למה הוא לא יפנה יותר ישר לפה? אז כאן תקבלו תשובה. אם כן, למה נאמר איש איש? אז הוא אומר, תדע לך שהדרשה בקדושים זה טעות. שגגה גדולה שגג המגיע כאן. שבדעתו היה להוסיף דברים אלו, בסוגריים אני אומר, מה שהוא מכיר מהתוספתא, בעבודה זרה, בעצם היה צריך להוסיף את זה על הדרוש באחרימות, על הקרא איש איש של כל שר בשרו. רצה המגיע להוסיף על הדרוש בספרה שם, ובחיפזון הכניס הגעה זו כאן שלא במקומה. וכאן הדרוש לאיש איש אינו אלא שגם בני נוח מוזרים על עבודת אלילים. כן, אז הוא לא נותן כאן הספרה לבלבל אותו, הוא אומר זה טעות. כן, אנחנו עד כדי כך לא מבינים, לא מקבלים שהדרשה יכולה להיות על, עבודה, על, על פסוק של עבודה זרה ולרבות ענייני עריות, שזה כנראה טעות. ולכן עכשיו רטרוספקטיבית אתם מבינים למה לפני כן הוא עשה את הצירוף הזה ולא אמר זה פשוט הדרשה בפרשת קדושים. לדעתו זה שגגה. בסוף התורת כהנים יש הגהות מהריד, והוא מצטט את הזית רענן ומציע תירוץ, אני לא יודע אם תאהבו אותו, אבל הוא אומר ככה: והזית רענן כתב, אתם תשאלו אותי, אף על גב דהכה קיים המולך, דרשין אלי העריות, דכתיב בתערכי. נכון שהפסוק עצמו מדבר על מולך, אבל הכוונה היא לעריות דכתיב בתערכי. זה על עבודה זרה, בלאו הכי בני נוח מוזר. כאילו, מה פתאום אתה צריך להביא פסוק שבנוח מוזר על, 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 על עבודה זרה? זה אחד משבע מצוות בני נוח, זה ברור שהוא מוזר. איך אומרים? אם אינו עניין לכאן, צנאו עניין לעריות. אז זה הפתרון של המעריד, או יותר נכון של הזית רענן. נכון, הדרשה היא על הפסוק איש איש במולך, אבל הכוונה היא להמשך הפרשה. זה יהיה מאוד מאוד מעניין, לא עשיתי את זה, אבל באמת לבדוק את הקשר בין מולך לבין עריות. גם אם אתה מבין שמולך זה באמת עבודה זרה, אתה רואה שפעמיים, גם באחרימות וגם בויקרא וגם בקדושים, גם בפרק י"ח, גם בפרק כ', הדברים מופיעים ביחד. שם זה בסוף הפרשה, כאן זה בתחילת הפרשה, אז אני בטוח שיש דברים בגו. המלבים גם כן מציע איזשהו הסבר, והנה הדרוש איש איש להביא את העקום שבאו על עריות ישראל וכולי, נדרש מן איש איש אל כל שר בשרו לא תקרבו לגלות ערווה שבפרשת אחרי, הוא כמו שכתב בספרה שם. אז הוא טוען שזו אותה דרשה. למה אתה כופל את הדרשה היא פה בקדושים עוד פעם? והתפס הדרוש פה, באיש איש עם למולך, כי לרבי יוסי אינו מוכרח משם, ויש לומר דיברת רואה כלשון בני אדם, איש איש, זה, אל תלמד מזה כלום, זה ככה מדברים. רק ממה שכתוב אל בני ישראל תאמר, זה פסוק אחד בפרק אף, בוא נלך אחורה לרגע, כן, ואל בני ישראל תאמר איש איש מבני ישראל. אז אתה כבר לא יכול לומר שאיש איש זה דיברת תורה כלשון בני אדם, כי יוצא לך כאן יותר מדי פעמים אומרים אותו דבר.
של בני ישראל תאמר, אז הבנתי של בני ישראל תאמר, מה זה איש איש מבני ישראל? אם אתה לא דורש את האיש איש הזה, זה כפילות מיותרת. אז רק בפסוק כאן, בפרשת קדושים, אליבא דרב יוסי, אתה אנוס כביכול להבין שיש פה דרשה. רק ממה שכתוב אל בני ישראל תאמר, והוא כבר עונה שמוסב על כלל הפרשה שנכתב בעונש של הראיות, אמר שמכאן מוכח שנדרש איש איש לרבות אקום לעניין הראיות. אוקיי, אז אפשר כאן עוד להתלבט, אני לא חושב שמציתי כאן את הסיפור הזה עד הסוף, אבל בין כך ובין כך אנחנו באמת מוצאים את הדרשה כצורתה, אמנם לא באחרימות, אלא בפרשת קדושים. אז זה בעצם הספרה. גם הגמרא הבבלי בסנהדרין מכירה את הדרשה הזאת, היא קצת עושה פה קצת מישמש, אם כי לא בדקתי את הגרסאות. עד עכשיו אני די רציתי לחלק בין האיסור, בין העזרה לבין העונש. אבל תראו מה הולך כאן בלשון הבבלי. תנו רבנן איש, מה תלמוד לומר איש איש, לרבות את הקוטים שמוזרים על הרבי ישראל. אז מוזרים זה מתאים לפרשת החימות. שואלת הגמרא, לא, אבל זה קוטים, אבל זה קוטים. אני לא מבדיל בין הדברים בשלב הזה. אתה צודק, נכון? עקרונית קוטי יכול להיות משהו. לא חושב שזה משהו שונה. בנידון דידן, אתה צודק. תהיו אותם אחת הקגויים. והמהכה נפקה, מהתם נפקה, לאמור, זה גילוי הראיות, אז זה באמת מסתדר, כי ההזהרה לכאורה לגויים נלמד מהפסוק שם בבראשית, ויצב השם אלוקים על האדם לאמור, זה גילוי הראיות. התם באריות דידהו, עונה הגמרא, והכה באריות דידן. דקטני סייפה, בעל אריות ישראל נידון בדיני ישראל. אבל אתם שמים לב, אנחנו עשינו קפיצה, דיברנו מוזרים ודנים. מה? מוזהרים ודנים. ודנים, אז יש כאן איזו קפיצה כזאת, שקצת מעוררת לספק. למה היא הלכתה? מה זאת אומרת שהוא נידון כדיני ישראל? אמר רב נחמן, אמר רבא ברבו, לא נצרכה ללידה ועדים והתראה. כלומר, בסדרי דין. וזה הגמרא לא מקבלת, מגרא גרא. כאילו יוצא שכשאתה גוי, זה הרבה יותר פשוט. או אם תרצה הפוך, כשאתה הופך להיות יהודי, זה הרבה יותר קשה להניש אותך. נכון. אלא אמר רבי יוחנן, לא. באמת במובן הזה אין הבדל, אלא לא נצרכה, אלא נערה מורסה. חזרנו עוד פעם, לא לסדרי דין, אלא לעצם מעזרה. דלדידו, ליתלו, דדיינינהו, בדין הדין. לא, הכוונה היא כזאת. מאחר שנערה מורסה, אין מבחינה מהותית, אין בבני נוח, אז לכן סדרי הדין הם יפה. כמו ישראל. אוקיי, יפה, זאת אומרת שכאן הגמרא במפורש עונה על השאלה שראינו אצלנו. כן, אנחנו שאלנו הרי בתחילת הסוגיה, איך דנים אותה? נכון? בדיניהם או בדינינו, וטוב ישאל, כבר ענינו על זה בהתחלה, אז לא, בירושלמי אנחנו נשארים בעצם בשאלה פתוחה, אבל הבבלי לכאורה אומר בצורה ברורה, נערה מורסה, דיינינא נהו בדינא דידן. אז זה כדאי לזכור, כי לכאורה בירושלמי אין תשובה. אוקיי, יופי. אז כל זה היה רק להבין את הדרשה. אוקיי. אז אמרת לי שההבדל היחיד זה בעל ארוסת ישראל, ועכשיו מתחילה השאלה, אם בעל ארוסת ישראל חייבין, במה הוא מתחייב? בדיניהן, בדיני ישראל. פה אני רק העיר, וזה כבר כתוב לכם למטה במספר אחד, וכבר דיברנו על זה, שהנה לכם עוד דוגמה של לשון קצרה כזאת. היינו מצפים שיהיה כתוב, אם בעל ארוסת ישראל חייבין, במה הוא מתחייב? בדיניהן, או בדיני ישראל. אבל לא צריך להיבהל מזה, זה באמת צורת דיבור מאוד מאוד נפוצה בירושלמי, פשוט שמים את שתי אפשרויות בלי שום מילת חיבור ביניהם. אוקיי,
אין תימר, וכאן המגיע מוסיף בדיני ישראל, בשני עדים וב-23 דיינים. זה בעדים ועדה ובהתראה, ממש כמו שראינו בבבלי. ובסקילה. סליחה? ובסקילה. ובסקילה, כן. נרם מורסה זה בסקילה. כן, כן, זה למדנו באחד השיעורים הראשונים. וכאן יש רק מעניין, אז את ההוספה הזאת בדיני ישראל, אני לא יודע מאיפה הוא הוסיף את זה, כאילו אני לא מוצא, טוב אין לי כאן שום מקורות, אבל על סמך מה הוא הוסיף את המילים האלה, אבל מסברה זה בוודאי מתקבל על הדעת. מה זה אין תימר בשני עדים וב-23 דיינים? אז אני יכול להבין את ההוספה של בדיני ישראל, בירושלמי לפעמים כתוב... לא, אני מבין שזה כאילו, זה כאילו קונטרה, כאילו הנגדה לשורה לך מכן. ואין תמר, אין תמר ואין תמר, פה זה בדיניהן, אז הוא אמר מה הקר. או, יפה, לא שמתי לב לזה, אתה צודק. ואיזה אחד זה היה נכון. רגע, זה הגהה בכתב יד ליידן עצמו? כן. זה הגהה, אבל לא של הסופר, אלא של מה שאנחנו מכנים אחר. אוקיי. אחר או א', כנראה רבי דוד פיצקטון. אבל בכל מקרה זה לא כתב יד של הסופר. זה השוטנשטיין של אז. כן. אוקיי. וזה נגמר בשני עדים 23 דיינים, זו בהתראיה. זו בהתראיה, אין לזה כל כך מובן. לא, הוא בהתראיה, אני חושב שזה זין זה פשוט צריך להוציא. הוא בהתראיה ובסקילה. נכון, נכון מאוד. אבל אם תסתכל בכתב יד ליידן, כתוב את המילה זו בהתראיה. אני הוספתי פה את המקף הזה. זו. מה, יש מישהי שלא בהתראיה? כולם בהתראיה. בלי התראה אין עונש. לא, לא, בוודאי. לא, לא. הוא רק מונה פה את הסדרי דין בעם ישראל. ובשורה הבאה, ביתמר בדיניהם, אז זה אחד. בדיין, זה לא בהתראיה, הוא בסייד. יש הרבה הרבה עבירות שלא צריך התראה, כמו למשל מסית ומדיח. לא צריך התראה. אבל הסדר דין הרגיל זה בהתראיה. אז האמת היא שבעצם עד מהדורת האקדמיה לא ידוע לי על מישהו שתיקן את הזו הזה. כן, בקונטרס הזה אפילו לא מופיע, מעניין, זה אפילו לא מופיע במהדורת האקדמיה עצמה, זה הוסיף, זה נוסף אחר כך בקונטרס התיקונים, כן? מספר 3, זו בהתראיה, צריך להיות הוא בהתראיה, וזה בקונטרס התיקונים, שם הוא מתקן את זה. ובסוף, וכאן שוב, המגיע של כתב יד ליידן תיקן ובסוף לאובסייף, שזה מובן, וקל לראות איך ו' וי' יכולים להשתנות, אז אין מה להוסיף על זה יותר מדי. ואחר כך יש את המשפט המאוד מאוד מוזר, רב יהודה בר פזי מוסף, וכאן יש בכתב יד רווח, תכף אני אראה לכם את זה, רווח שהסופר השאיר, והמגיע הוסיף ברווח הזה בהונקו מפני עצמו, מתם קידם האדם באדם. אז בוא נראה את זה בפנים. אם הוא חונקו מפני עצמו, אז הוא חייב מיטה. אם אדם בא ואומר שהוא חנק בן אדם, לפי דיני ישראל, הוא לא מעמיד, מה נשים אותו? אבל באומות העולם, אם אדם מודה... אוקיי, אתה כבר נותן פרשנות. אז בוא נראה, בוא קודם כל נלך, איך אומרים, פרה פרה. אז קודם כל, אתם שמים לב פה, קודם כל, רק לגבי המילה זו שלפני כן. אתם רואים, 23 דיינים, זו בהתראיה. כן. Okay. אף אחד לא טיפל בזה, אף אחד לא תיקן את זה, ובקונטרס התיקונים של אליצור, הוא טוען בעצם את הזין צריך למחוק, ואת הוו צריך לחבר ל-ו בהתראיה. אוקיי. Okay. בשורה השנייה, הוא בסייף, או... ובסייף, או אולי בסוף. האמת היא שזה דווקא נראה לי שהיה כתוב ובסוף, ואז באמת מישהו בא ומחק את התחתית של הוו, אתם צריכים לראות? כן. שיש כאילו כן. צל של הוו. ובסייף, רבי יהודה בר פזי מוסף, ו...
ואז שימו לב, כן, בהונקו מפני עצמו מהטעם קידם באדם, כל זה נוסף ברווח שהיה בכתב יד. אין פה מחיקה של דברים אחרים, לפחות אני לא רואה, וכבר כמה פעמים יצא לנו לדבר על זה, שכאשר הסופר מגיע לקטע שהוא לא מצליח לקרוא, הוא מבין שיש חיסרון, אז הוא משאיר קטע ריק בכתב יד, שיבוא אחר וישלים. ראינו את זה המון פעמים. וכאן באמת מישהו בא וישלים בהונקו מפני עצמו, וממשיכים הלאה. אז עכשיו אנחנו מאוד מעוניינים להבין קודם כל מה פירוש המשפט הזה, בהונקו מפני עצמו, א', וב', מה המקור לזה, מאיפה הוא ידע להוסיף את המשפט הזה. אז אולי רק נתחיל מזה שבהונקו הזה, כמו שישראל מיד אמר, זה לא הונקו עם ה', אלא בחונקו. כן, כי המילה הונקו אין איזה משמעות, אז כנראה שזה בעצם צריך להיות ח'. אני מקבל את זה, כולם מקבלים את זה, וההגעה מהי לחט כמובן היא כמעט ולא הגעה, כן, כל כך קל להתבלבל ביניהם, רק קצת תמוע לי מילא היה המילה המקורית היא הונקו, ומישהו מתקן את זה לחונקו, אני מבין, אתה מתקן מדבר שהוא לא מובן לדבר שמובן, אבל איזה סופר יכתוב את המילה הבלתי מובנת הזאת בהונקו? אז זה מוזר, אבל נשאר ככה. מה טעם קידם באדם? אין כזה פסוק קידם באדם. הפסוק היחיד שיש... קידם האדם, באדם דמו יישפך. בדיוק, קידם האדם, באדם דמו יישפך. אז אולי, לא יודע, אולי הוא קיצר כי לא היה לו מקום, אולי הוא התבלבל, אבל לכאורה הוא מתכוון לפסוק, שופך דם האדם באדם דמו יישפך. וזה החונק הזה, כשאתה חונק מישהו, אתה שופך את דם האדם, אבל הדם נשאר בתוך האדם. אדם לא יוצא החוצה, אתה חונק אותו. אוקיי. אני חושב שאולי דרך טובה להבין מה קורה פה, זה אם נשווה את זה לבראשית רבה. כאן אני שמתי זה מול זה את הירושלמי שלנו, ואת המקבילה בבראשית רבה. כן, אצלנו זה ואם תימר בדיניהם, ושם זה אמר רב חנינא כולהם בהלכות בני נוח. ואז מביאים את הסדרה של הדינים המיוחדים לנוח, לבני נוח, בעד אחד ובדיין אחד, ושלא בהתריה. אצלנו נוסף ובסייף, וזה משום מה חסר בבראשית רבה. בבראשית רבה יש גם עוד דברים, על ידי שליח, על ידי עוברים וכו'. וכאן אני רוצה להעיר, הירושלמי כפי שהוא מונח לפנינו, מדבר אך ורק על סדרי דין, עד אחד, דיין אחד, שלא בהתריה בסייף וכו', זה סדרי דין. הבראשית רבה בעצם מדבר על שתי קבוצות. הוא מדבר על סדרי דין, עד אחד, בדיין אחד, ולא התריה, אבל הוא גם מדבר על עוד קבוצה, על ידי שליח, על ידי עוברים, זה כבר לא סדרי דין, זה כבר שאלה אחרת, על איזה סוגי רצח אתה חייב. נכון. אם אתה שולח שליח, האם אתה חייב? יש שליח לדבר עבירה? אם אתה הורג עובר, האם אתה חייב? אז אלו שתי קבוצות שונות. אז זה מאוד מעניין שבירושלמי הקבוצה השנייה לגמרי חסרה. אז אני אומר עוד פעם, הירושלמי דן על סדרי דין, כן? בתוך בית המשפט, עד אחד, דיין אחד וכולי, כמו גם הבראשית רבה, אבל הבראשית רבה מוסיף עוד שורה, נכון, כי הבראשית רבה, בראשית רבה זה יותר ליקוט של כל ההלכות. אני לא מתלונן, אני רק בינתיים רוצה שנשים לב שנוסף בעצם עוד קבוצה. פרשה למדלת זה בעצם פרשת נוח.
אז כן. זה קשר לפרשת נוח, אז הוא מלקט את כל הדברים ששייכים לבני להיות, נוח. יכול להיות, יכול מאוד להיות. התראה זה לאו דווקא סדרי דין, כן? למה? זה לא נכון. זה התראה לפני המעשה. ברור, זה חלק מסדרי הדין. לא, זה לא בקבוצה בטח שזה אחת. זה בטח. אם אתה לא מקבל לא עדות. לא בקבוצה אחת, היא בעד אחד ובדיין אחד. לא, אם אתה לא מקבל, אם אין לך עדות, שאותו אדם היה מוטרה, ומה זה מוטרה? שאומרים לו, אל תעשה, והוא אומר, אני מוכן, אינני מוכן מזומן. לא, התראה, כדי דיבור, אי אפשר להניש אותו. ברור שזה שם. נכון, התראה, לא, עד אחד ודיין אחד, זה מדבר על הפרוצדורה. גם התראה זה פרוצדורה. לא, התראה הופכת את המעשה למכוון. לא, אתה יודע מה, אתה יש לך את הגישה האנגלית, שאומרת, יש פרוצדור, זה העדים, השופטים, לא, גם התראיה, זה גישה אחרת, גם התראיה זה חלק מסדרי הדין, רצח זה לא רצח אם אין התראיה, אם הוא סתם מישהו הרג את השני, זה לא רצח, רצח זה רק אם היה התראה, והוא אמר אף על פי כן, והוא אומר אני מוכן, כן, אבל זה הופך את המעשה, התראה הופכת את המעשה ליותר מכוון, יותר מכוונה תחילה, התראה. לא, אין כוונה אלא רק על ידי התראה, אין דבר כזה. יש דבר כזה, במחילה. רבי יוסי רבי יהודה אומר שלא צריך, אצל חבר לא צריך התראה. כן, אבל זה, אז אנא קרא את גם קרן, הרעיון שבבני אנחנו לא צריכים התראה, אז ארוך לנר אמר, לא צריך אולי חלקים שאומרים לו. לא, לא הכל. לא צריך להגיד את החלקים לטרות בו בדין, אבל הוא צריך להתיר את עצמו. זה הערוך לנר. יש לך את זה גם כן בחוק הכללי? איזה חוק כללי? אי ידיעת החוק אינה פותרת. מה זה חוק כללי? אנחנו נסחפים... מה, אצל הגויים? זה לא מתארד כרגע. חוק האנגלי, אלא זה גם בהלכות בני נוח. לא, בני נוח זה לא... שהם יודעים את הדינים שלהם. בני נוח זה לא המשפט הבריטי. לא כמו במדינת ישראל, שכל יום מפרסמים תקנות, ואף אחד לא יודע מהם עד שאומרים לו עברת עבירה. אוקיי, חבר'ה, בואו נשאר צמודים... אי אפשר לשמוע כלום, אי אפשר לשמוע כלום. מה שברור, בואו נשאר עם הברישית רבה. יש כאן שתי קבוצות נפרדות. איפה בדיוק לסווג את התראה, האם אתם רוצים שזה יהיה חלק מסדרי דין, או פרט בדיני החיוב, זה לא כל כך משנה לדיוננו שיש כאן שתי קבוצות נפרדות. האחד או השני זה על איזה פתיחות חייבים, והקודם לו זה כל מיני דברים שקשורים לפרוצדורה. כן, אני לא נקרא לזה סדרי דין, נקרא לזה פרוצדורה, וכאן אני חושב שקל לשייך את התראיה לשם, זה לא חלק ממעשה הרציחה, איזשהו בדיקה. נכון, הבדיקה צריכה לעשות לפני המעשה, אבל בסופו של דבר, מי שבודק אם הייתה התראיה או לא, זה בסדרי דין האלה. אבל למה אני מתעקש על כל זה? כי אחר כך, בטח בירושלמי, או גם בבבלי, רבי יהודה בר פזי מוסף, רבי יהודה בר סימון אומר אף, אז רבי יהודה בר סימון בא להוסיף על משהו שלפני כן. ואני אומר, לפי הירושלמי, אתה מתלבט, האם רבי יהודה בר סימון בא להוסיף על הקבוצה הראשונה, על דיין אחד וכולי, או האם הוא בא להוסיף על דיני, או על הקבוצה של האנשים, או על סוגי רצח. כן? על הקבוצה השנייה. נכון, למשל, אם נפרש... נראה יותר הגיונית על הקבוצה השנייה. כלומר, לא רק על ידי שליח... זה מדיני המעשה, כן. חונק את עצמו. לא, אף חונקו מפי עצמו. הוא מודה בזה שהוא חנק מישהו. חנק מישהו והוא הודה בזה. אבל למה דווקא חנק אף מפי עצמו? מה זה חונקו מפי עצמו? לא, אני חושב בלא הורדת דם, זה העניין. אולי אדם התאבד, חנק את עצמו, גם זה אסור. נראה לי הדיון פה זה שבלא הורדת דם. זה כמו אחיתופל, חנק את עצמו. אני רק רוצה לשאול, אתם ישר קופצים ואומרים מה נראה לכם סביר, אבל האם הספק לפחות, או האפשרות לספק, אתם מבינים? כלומר, בברישית רבה יש שתי קבוצות, אחרי שתי הקבוצות בא רב יהודה ומוסיף.
אז כעיקרון יש לשאול אותו רב יהודה על איזה קבוצה הוא מוסיף, על הקבוצה של עד אחד דיין אחד, או על הקבוצה של על ידי שליח ועל ידי עוברים. לכאורה בירושלמי אין ספק, כי בירושלמי... רגע, זה רב יהודה בר פזי וזה רב יהודה בר סימון. זה אותו אדם, זה אותו אדם. כן. כן, מי אמר? שזה כנראה רב יהודה בר פזי ורב יהודה בן רבי סימון בן פזי, כלומר לפעמים שמים את הסבא שלו לשמו. כן, יתרה מזאת, משפחת פזי הייתה משפחה גדולה וענפה בדרום בלוד, ולכן כן, לפעמים הוא קרוי על שם אביו, לפעמים קרוי, אני לא יודע אם סבא שלו, אלא אם על שם המשפחה שלו. כן, הוא ממשפחת פזי, הידועה, כאן שהייתה, אז זה מעניין שזה כנראה בכלל אותו בן אדם, אבל לכאורה לפי ירושלמי, רבי יהודה בר פזי הזה, לכאורה מוסיף דווקא על סדרי דין. כן, ואז אולי צריכים להסביר שבחנק, כלומר שהורגים אותו גם בחנק. אבל בואו נראה עכשיו מה המפרשים אמרו. מה שעשית כאן עכשיו... חנק זה, כלומר, מאנשים אותו מפי עצמו, גם שהוא מודה, כן, נכון. אבל העניין של דם באדם, בלי פשר. זה מתקשר לחונק. אם אתה חושב שחונק זה קשור לקבוצה השנייה, על ידי שליח... לא, היא לקבוצה הראשונה. אז קשה להבין את דם האדם. נכון, זה בלי פשר ממש, כן? אז זה בלי פשר, כן, כן, מסכים. לפי הירושלמי ודאי קבוצה ראשונה, כי אין קבוצה שנייה. או, יפה. אבל אז מומו טוען ובצדק, אז הפסוק, מה הטעם, כי דם באדם הוא לא רלוונטי. נכון? הפירוש המקובל, דם באדם באדם, זה מדובר על עובר. או על עובר או על חונק? או על עובר או על חונק. הגויים אנחנו משלו, אבל יהודים לפעמים. מתוך ההשוואה הזאת, לפחות אולי קצת אפשר לנחש מאיפה המגיע שלנו ידע להוסיף את המשפט הזה. כן, אבל מה זה? תמיד ובחונקו מפני עצמו מתם כי דם באדם, זה די דומה לאף החונקו מפי עצמו, שופך דם האדם באדם, דמו יישפך. אולי... אולי המגיע פה לקח מהברישית רבה, אולי, אני לא יודע, או איזה גרסה מעוותת של הברישית רבה, ומי יודע, אולי גם היה לו כתב יד של קידושים. אבל על כל פנים, לפחות בעזרת השוואה הזאת, רואים שהמשפט הזה זה לא, איך אומרים, המצאה מסברה, אלא היא די מקבילה למה שמופיע בברישית רבה. אז בינתיים אני רק שאלתי שאלות, לא כל כך עניתי, אבל בניסיון להביא את מה רב יהודה בר פזי מוסיף, אני חושב שהברישית רבה כאן מעלה לנו כל מיני תהיות. בואו נראה עכשיו מה המפרשים אומרים. אגב, אתה יכול אולי להגיד גם, לא יודע, אולי מבחינה מחקרית, אולי נמצא כאלה דברים, אתה רואה שבכלל הוא עשה פה חסר, היה לו חסר לא למגיע, לכותב של כתב ליידן. אז יכול להיות שהחסר הזה זה גם מתייחס לקטע הקודם. יפה, זה מה שהעלי תמר אומר. כן, תכף נראה את עלי תמר, הוא באמת אומר, כנראה... כל הקטע הזה חסר, בקיצור, כל הקטע הזה חסר. וצריך להשלים על פי הברישית רבה. ואז אתה אומר, תשמע, המגיע עשה חצי עבודה. לא על ידי עוברים, על ידי עוברים. כן, עוברים. צריך להשלים גם את הקבוצה השנייה. כן, זה מה שעלי תמר אומר. כן, הרב יששכר תמר. אוקיי, אז כבר אמרנו את זה לפני כן, ובעצם מיכאל אמר את זה, יכול להיות שרבי יהודה בר פזי ורבי יהודה בר סימון הם בעצם אותו חכם, כן? רבי יהודה ברי דרב שמעון, אתם יודעים, סימון ושמעון זה אותו אחד, בן פזי. ככה אלבק אומר במפורש, ככה, איך קוראים לו? אפשטיין. לא, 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 משהו עם רייש. שנייה אחת. בן ציון רוזנפלד. בן ציון רוזנפלד, יש לו ספר שלם על חכמי הדרום, ושם הוא דן באריכות במשפחת... חכמי לוד, חכמי לוד. כן, ושם הוא דן באריכות במשפחת בן פזי. אוקיי, בסדר, אז על שני סוגים כבר דיברנו. אז תסתכלו את קורבן העדה.
אם נידון בדיני אומות, נידון בחנק ומפי עצמו. וכסבר כל מיטה אמורה לבני נוח הנה אלה בחנק, ומפי עצמו שאין צריך אפילו עד אחד. הודעת עצמו, זאת אומרת. כן, כן, אז הקורבן העדה, אמנם יש לו פה הגהות מעניינות, אבל הוא אומר, אם אני חוזר אחורה לפה, רבי יהודה בר פזי מוסיף לסדרי דינים בחנק, כלומר, הגוי נידון בחנק אולי ולא בסייף, וגם הגוי נידון מפי עצמו, ולא צריך עדים. והוא לא מסביר בעצם, שימו לב, הקורבן העדה לא נותן הסבר לפסוק הזה, מה הטעם קידם האדם באדם, זה לא, אין לו הסבר לזה. אז הוא קצת באלגנציות מתעלם מזה. לא, אבל אם אתה אומר על ידי במקום עוברים על ידי עוברים, אז האדם, האדם ואדם שייך לו למעלה, לעוברים. כן, אבל גם זה לא מופיע בירושלמי. נכון, בסדר, אנחנו יודעים שיש בלגן קצת. כן, אנחנו מנסים כמה זה... בירושלמי יתיקו מהברשת רבה ומה הם עשו עם זה. אוקיי, זה כבר מה שמומו הציע לפני כן, ותכף נראה את זה באמת... רגע, רבוי, שמה כן מופיע בירושלמי, אחי מה שאומר בן פזי? מה מופיע בעצם? זהו? זה פחות יותר סוף הדיון, שנייה אחת. בלי התוספת של... לא, סליחה, רק שנייה, אני אראה לכם, ראינו את זה בהתחלה, אני אעלה למעלה, לתחילת הזה. הופה, הנה. ואם תאמר דיני המדיני, ואחר כך אומרים, אם תאמר דיני ישראל ונדגר חייב, זה כבר עניין אחר לגמרי. כאילו ממש חסר, כן, כן, אין כלום. ממש, כן, זה עוברים לסוגיה הבאה. לא, לא סוגיה הבאה, לעוד ניסוח של השאלה. אוקיי, אז בואו רק נשים לב, כן, אז כל מי שרוצה לקבל את קורבן העדה, כי זה בוודאי יפה מאוד, אמר לי פעם מישהו, אתם יודעים, אנחנו רואים כל בוקר, אמת, יציב ונכון וקיים ישר, והאחרון שם זה ויפה. ללמדך שבין אמת לבין יפה, יש כמה, לדעתי עוד 12 מילים כמה. אז יש דברים שהם אמת, יש דברים שהם יפה, ולא לבלבל ביניהם. לא, יש אז 15 מוסדים שם, אמת, יציב, נכון? אז מפריד 13, בסדר, אני לא ספרתי, אני לא זכרתי 12, אבל בסדר. על כל פנים, אז דברי הקורבן העדה הם בוודאי נעים, עם א', כן, הם בוודאי יפים, אבל בואו נשים לב למחיר שצריך לשלם. אצלנו לא כתוב מוסיף, כתוב מוסף. אז קודם כל, אז הקורבן העדה מגיע מוסף למוסיף, זה לא סוף העולם, זה ממש לא סוף העולם, הרי גם את המילה מוסף בלי עוד אפשר לקרוא מוסיף, זה הגעה קטנטונת, וגם אם תשוו את זה למקבילה בבראשית רבה, רבי יהודה בר סימון אמר אף, אז זה כמו מוסיף. אז זה הגעה שאני יכול בהחלט לקבל. בהונקו, אז יש כאן כמה הגעות שצריך לעשות לכאורה. קודם כל צריך להפוך את ההי לחטא, על זה כבר דיברנו, אולי זה לא סוף העולם, אבל אז צריך להפוך את המילה בחונקו לבחנק. צריך להשמיד פה שני וווים, שזה כבר הבדל יותר משמעותי. האם אנחנו מוכנים לשלם את המחיר הזה של למחוק שני וווים? עד שבא אפשטיין, ואפשטיין אומר משהו מאוד מעניין, כן? הוא אומר שהמילה בחונקו היא כצורתה המקורית. זה צורה דקדוקית עתיקה של המילה בחנק. אף בחונקו זה לא בכך בחונק אותו, אלא זה בחנק. תראו דוגמה יפהפייה שהוא מביא. משנה, סנהדרין י' ו', בכתב יד קאופמן, שזה כתב היד המשובח ביותר שלנו על המשנה, כתוב הבעל אשת איש, הרי זה בחונקו. הנה, תסתכלו כאן, זה לא כל כך איכות טובה, הוא בא עליה, הרי זו בחונקו. עכשיו, המגיע, אתם יכולים לראות בקושי, אתם רואים שהוא העביר קו דרך הוו הראשון, ועוד קו דרך הוו השני, ואחר כך הוא זה גם שניקד. אז מי שהגיע את כתב יד קאופמן, הוא כבר לא הכיר את הצורה הזאת.
אבל המילה בחונקו זה בחנק. וככה יש לו הדמיות, יש הדמיות לפעלים אחרים, או שזה כן, זה בא בתוך פרק ארוך מאוד של כל מיני צורות טקטוקיות עתיקות. כן, יש לו. ואם אתם מוכנים לקבל את זה, אז לפחות אנחנו פטורים מלהגיע את זה מבחונקו לבחנק, אלא להגיד בחנק. אבל אז שימו לב שבחנק פה לא יכול להיות קשור לקבוצה השנייה בירושה, בבבלי, בברישית רבה. נכון. זה לא שהוא חנק אותו, אלא שדינו בחנק, ממש כמו המשנה פה. הרי זה בחונקו, אז הרי זה בחנק. אז רבי יהודה בן פזי מוסיף אף בחונקו זה בחנק, שהגוי חייב חנק. אז זאת אפשרות אחת, וכמובן הוא צריך להגיע את מפני עצמו ומפי עצמו, כן, את הנון הזאת הוא צריך למחוק, והוא צריך להוסיף וו, וזה גם אגם משמעותית, לפחות כאן יש לנו עוד פעם את הברישית רבה, אולי בתור מעין סיוע, ששם באמת כתוב מפי עצמו. ומה הוא יעשה עם הסיפה של דם באדם? באמת אתה צודק, אין פתרון. לא. יש פה איזה משהו קצת לא ברור, בגלל שמצד אחד, התוספת הזאת תוספת בכתב יד, שהוא לא המקורי. נכון. והוא מתייחס לזה כמו הירושלמי ממש, ולכן הוא מנסה למצוא בזה דברים, למצוא בזה, לתת פרשנויות. כן. ואת הסיפה הוא משמיט. כן. נראה לי שהיה בפניו את התוספת הזאת כיחידה אחת. מה זה כיחידה אחת? הוא לא תפס שהתוספת הזאת היא לא חלק מהכתב יד. בוודאי שלא, בוודאי שלא. קורבן העדה היה לו, מה היה לו? דפוס ונציה אולי, או אפילו דפוס יותר מאוחר, בוודאי שלא. כל מה שאנחנו יודעים מכתב יד ליידן הוא לא מיני ולא מקצתי, הוא לא היה לו שמץ של מושג. לא, אבל התוספת הזאת של כתב יד ליידן הייתה בדפוסים, כאילו. כן, אבל זה מאורך זה... זה הגדולה הבנתי. של מהדורת האקדמיה, שהיא מבחינה בין הדברים השונים, כן? אוקיי. אוקיי, נסיים עם העלי תמר. אני לא אומר שאני מקבל אותו, אבל... הרי ברור שהפשטות היא, רמוי, שברור שהפשטות היא שזה דומה לבראשית רבה. זה פשוט הרי, זה הפשטות הרי. אני חושב שאני מסכים איתך בעיקר בגלל הסוף. שכתוב שם, מי טיים הקידם באדם, נכון, אין לזה שום מושג אם אתה חושב שזה על סדרי דין. ברור. אז הוא אומר ככה, זה עלי תמר, המאמר הזה מקוצר כאן, והוא בשלמותו בבראשית רבה. רבי יהודה בר סימון, אף החונקו מפי עצמו, שופך דם האדם באדם, דמו יישפך. והנה מבואר כאן, זאת אומרת, על פי הבראשית רבה, שני דברים, א', שפירוש אף החונקו זה שאף שאינו שופך דם האדם לחוץ, אלא שורגו על ידי חניקה גם כן חייב, משום שנאמר שופך דם האדם באדם. עכשיו, אם זה מקוצר לגמרי וזה כולל גם עוברים, אז אפשר לקבל את מה שישעיהו אומר, שאולי דם האדם בכלל מתייחס לעוברים. וכך הוא בירושלמי, מה טעם? כי דם האדם באדם. ולא כפירוש הפני משה והקורבן העדה. ב' שצריך לגרוס בירושלמי מפי עצמו, כמו שהגיע קורבן העדה, וכן היא הגרסה בשני כתבי יד נוספים של הברישית רבה. כן, עיין שם במלכת יהודה זה על הברישית רבה. וייתכן שצריך לומר אף החונק מפי עצמו. אוקיי? שזה שני דברים, גם את החונק וגם הודעה מפי עצמו. אז כן, האמת היא שאחרי, בעקבות הדיון שלנו בשיעור, אני גם נוטה מאוד לקבל משהו בסגנון של העלי תמר. רגע, אני חשבתי, למה הוא צריך להגיע לבית הזה, כשאני חשבתי מפי עצמו הוא יסביר, לא שהוא מודה, אלא שזה... הסבר לזה שהוא אין דם, וכאילו בן אדם נחנק מתוך עצמו. לא, אבל זה... אדם יכול לחנוק את עצמו גם על ידי דבר אחר. לא, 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 לא דבר שהוא מתאבד. אלא מה? לא, מדובר שהוא...
מדובר שמישהו הרג אותו, אבל לא שפך דם. זה בדיוק הסוגיה. כן. אבל מה זה משנה? מה זה משנה? לא, אז המשנה באה לתאר שהוא בעצם נחנק, הוא חנק אותו מתוך עצמו. שלא הכוונה היא שהוא עשה לו איזה... כן, כן, יש כאלה שמפרשים ככה, שחונקו בפי עצמו זה כאילו ביטוי... טוב, לשחררת עוד פעם, זה כאילו קופץ מדבר לדבר. אני לא יודע מה, זה יוצא... עכשיו, נשאר לנו את השורות האלה, אבל כבר די עברנו את הזמן, אז את זה אנחנו כבר נשלים בעזרת השם בשבוע הבא, את האינטימר בדיני ישראל. דרך אגב, רק הערה קטנה, בעניין של חונק, אז מה בעצם החידוש? למה, מה ההבדל? רק דוקר ולא חונק? דם. זה קצת גרמה אולי, זה גרמה, זה גרמה אולי, מה? דמו ידרוש ודמים שפכת, אז היה אפשר לחשוב שרצח זה רק כשאתה שופך את הדם. שחבורה. גם מקיים בהבן, בני אחיך צועקים אליי, כלומר היה בהחלט אפשר לחשוב שרצח זה רק כשאתה שופך את דמו, כי הדם הוא הנפש. אם אתה חולק אותו... אבל זה מאבד את המהות, כן? המהות זה נתינת נשמה. אוקיי, יכול להיות שאתה... אז אני אגיד לך מה חשבתי, כן. חשבתי שאולי יבוא מישהו ויטען שבחנק דווקא, בחנק, זה סוג של גרמה. אתה בעצם סותם לו את הפה. אתה מונע ממנו אוויר. זה לא שאתה דוקר אותו. לא, זה כתוב בגמרא שגם זה נשאר. זה המצמצם. כן, אדם שיורד את תוך המים, ואתה לא... או, יורד את תוך המים, יורד את תוך המים, זה משנה. זה משנה מסנדרין. אז מה אם זה משנה? מאיפה ההיגיון? מעניין. לא, אני אומר, ההערות האלה מעלות באמת במחשבה, כאילו, איך נתפס רצח אז? אנחנו היום מדברים, הרג אותו, הנשמה וכולי. מעניין איך חשבו אז, כי לפחות לפי הלימוד הזה, שאתה שואל, כאילו, מה החידוש? מה והאמינה שאם אני חונק אותו שאני לא רוצח? לקיחת חיים. מעניין מאוד, אולי אז היה להם תפיסה שונה. למה זה כבר המתאבד הראשון הכי טוב, שהוא חנק את עצמו? זה... אני יודע אם הוא היה... אבל למה היית אומר שמי שחונק הוא לא נחשב רוצח? כי הוא לא שופך דם. אבל אתה לוקח את זה לממד הטכני. אני מסכים, אני אומר, זה מעורר למחשבה, מה הם חשבו שזה רצח בימי קדם? אני מסכים, אני אומר, עצם העובדה שיש איזה הווה מינה להבחין בין חנק לבין שפיכות דמים כפשוטו, זה באמת מעניין איך הם תפסו את רצח. מה קורה אם אתה מרעיל מישהו? נותן לו אוכל והוא מת מה... רגע, אם יש מיטת חנק, בוא נאמר, אז זה לא רצח? זה בעצם רצח ברשות. אם יש עונש ששמו חנק, נכון, הערה טובה. אז ברור שחנק זה רצח, אם זה לא ברשות. כן, אוקיי, זה אקס פוסט פקטו, זה אחרי שכבר למדנו, שגם כן, טוב, אז גם כן. ארבע מיטות בדין, סקילה. כן, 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 אבל זה אחרי שלמדנו שחנק זה נחשב רצח. אני דמני שגם לא... גם בתורה מבחינה בין מי שמת ובין מי שהרגו אותו עם חרב, זאת אומרת שפצעו אותו וזה. שכשהיא מדברת על מתים, היא מדברת על חלל חרב. מה אכפת אם הוא מת וראו ככה או מת ככה? כי יש כנראה הבחנה כזאת, שהייתה חשובה ביניהם. אז חשוב הוא זה שאם אתה שם את החרב ונגעת בחרב, אז אתה, כמו שאומרים, תמי... זה כבר הלכה, זה לא תורה. זה תורה, ממתת בתורה. זה תורה שבעל פה. לא, אבל במחוברים. מה פתאום שנוגע בחרב זה כמו נוגע במת? לא, תורה בחרב. זה דרשה, זה לא פשט. אתה כתוב בגמרא בבבא קמא, מה זאת אומרת? אני יודע, אבל זה לא פשט בכלל. זה דרשה, ויש הרבה מאוד בדיני תומת מת, יש המון... יש קטעים שלמים שאין להם שום סמך בכתוב. נכון. יש שם סמכים שבעלמה. לא, וכל הנושא של מהיר, דברים כאלה, אין להם שום מקום בתורה. אמר לי פעם... מהיר זה נמצא... אמר לי פעם פרופסור אולמן. במדרשי הלכה, ולא נמצא בתורה מהיר. אמר לי פעם פרופסור אולמן, אם אתה רוצה לדעת דיני טהרה, אני אשמח מאוד אם תוכל לשלוח לי אתה צריך ללמוד את דיני הטהרה הפרסיים.
את דינה פרסה. אני אשמח מאוד, הרי זה נוגע לי למעלה.